feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל החדשות שמצטרפות לערוץ. בחרתי הפעם לעלות סרטון עם לק ג'ל, אבל לק ג'ל משודרג. זאת אומרת שדי נמאס לנו לפעמים למרוח את הלק ג'ל על כל הציפורן ולעשות ככה שתי ציפורניים דוגמה. בא לי קצת לשנות, בא לי לעשות מוטיבים שונים, בא לי לקחת משפחה של גוונים ולשחק עם הציפורניים. לא הכל אותו דבר ולא כזה משהו סטנדרט שכולן הולכות עם זה. זה יכול להיות משהו מאוד מאוד נחמד, בהנחה שיש לכם לקוחה שמאפשרת את זה. אז אני מתחילה כאן עם ציפורן אחת שבחרתי לעשות אותה באקווריום, כי רציתי משהו מאוד מאוד זוהר ונוצץ, ואין כמו אקווריום עם בלינג בלינג ונצנצים, זה הדבר הכי יפה שיש. אז עשיתי פעם אחת טבילה ולאחר מכן הנחתי את הבלינג, בחרתי בשני גוונים של טורקיז, ולאחר מכן אני בעצם בונה את הציפורן באקריל, ואז כשאני אשייף אז שום דבר לא יזוז לי. אנחנו קופצות ישר ללק ג'ל, אז כמו שאתן רואות, אני משתמשת בצבע הראשון, שהוא בעצם טורקיז גליטרי, מאוד מנצנץ, המצלמה פשוט עושה לו עוול מהיופי שלו. לאחר מכן השתמשתי בג'ל ויטראז', רציתי קצת לשבור את הטורקיז ולקחתי את הגוון הירוק, שהוא מהמם בעיניי. אתן רואות כמה שהוא יפה, הוא עדיין מראה שקפקף, אבל הוא אטום. הוא לא לגמרי שקפקף. וכמובן שלשאר הציפורניים אני ממשיכה עם הלק ג'ל טורקיז, ויש שם את הציפורן כמו שאתן רואות עם הבלינג בלינג. אז אני מורחת שכבה שנייה, סוגרת קצה חופשי, לא לשכוח קצה חופשי, ולאחר מכן אני אמשיך לטופקוט. We'll be right back.
אני מסיימת עם הטופקוט, סגרתי את כל הציפורניים, ועל הג'ל ויטראז' בחרתי לפסל באפקת אקריל שיש לה גוון ירוק פסטל, קצת לשבור את הטורקיז. אז אם אתם מסתכלות, זה אותה משפחה, הגוונים די דומים. זה לא נראה יותר מדי מקושקש, זה לא ששמתי פה כחול וצהוב ואדום. באמת לקחת משפחה שהגוונים מאוד קרובים אחד לשני, וזה נראה פשוט יפה. אין ספק שמרינה מגיעה אליי, אני הכי מאושרת בעולם, כי היא באמת נותנת לי לעשות כל מה שבא לי, וזה הכי כיף. אני מאוד מקווה שנהנתם, אם אהבתם את הסרטון אני אשמח אם תפרגנו לו בלייק, ונתראה בסרטון הבא.